שלום לכולם, השם שלי הוא אקס, היום אנחנו במספר 330 בברול סטארס. כמו שאתם רואים, הרקע מאחוריי השתנה, אני כבר לא משתמש במסך ירוק, למרות שאני יכול, אבל בא לי להשביץ בחדר החדש והמטורף שבעצם הצפתי אותו לכבוד 100,000 מנויים שסוף סוף חברים הצלחנו להגיע למספר המטורף הזה. אני רוצה להודות לכל מי שנרשם לערוץ ובעצם צופה בסרטונים שלי, שום דבר מזה לא היה קורה בלעדיכם, אז תודה רבה לכל אחד ואחד מכם, כמו שאמרתי כבר מלא מאוד פעמים ואני אמשיך להגיד שאני באמת אוהב אתכם ומעריך אתכם מאוד. אז החלטתי קצת לשדרג את החדר, יש לי פה תמונה, ציור של בבל טור, כל מיני בובות, דברים שהשגתי, הכנתי, עדיין לא מוכן לגמרי, עדיין יש כמה דברים שהזמנתי שאמורים להגיע. בכל מקרה זה הנראות החדשה, תכתבו לי בתגובות אם אהבתם את החדר החדש. היום בסרטון אנחנו הולכים לשחק במגה פיג, וכל פעם שאני הולך להפסיד אני הולך לקנות סקין חדש. קחו ספוילר, אני הולך להפסיד הרבה מאוד היום, אין לי מושג מה קרה איתי. בכל מקרה, לפני שמתחילים, אני מאוד אשמח אם תוכלו להירשם לערוץ, לתת לייק לסרטון ולהפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו אף סרטון שלי. בואו נתחיל. אוקיי, חברים, היום אנחנו במספר 330 בברול סטארס. תקשיבו, אני עדיין לא מעכל שאני אשכרה הקעתי ל-100,000 מינויים בזכותכם. אז עוד פעם, תודה רבה לכל מי שנרשם לערוץ וצופים באמת בסרטונים שלי. אני באמת אוהב אתכם ומעריך אתכם מאוד. היום בסרטון, שימו לב, מזמן לא שיחקנו במגה פיג, והמועדון שלי קצת צריך את זה. כרגע אנחנו שלב 2 מתוך 5, זאת אומרת שאנחנו חייבים לשחק במגה פיג כדי לקבל סטאר דרופים בסוף האיבנט. אז היום אנחנו הולכים לעשות משחקים במגה פיג, אבל כל פעם שחס וחלילה יקרה מצב שאני בטעות יפסיד, וכנראה שזה יקרה, אני חייב לקנות סקין חדש. זאת אומרת שאם אני הולך להפסיד עכשיו 15 פעמים רצוף, אני חייב לקנות 15 סקינים. אוי ואבוי לנו, אני מקווה שאני אפול על קבוצות טובות, אין לי מושג מה יהיה, אין לי מושג מה יהיה. בואו נתחיל במשחק הראשון, האם זה הולך להיות ניצחון או לא. אוקיי, כדור ברולר, ויש פה גם מוד כזה של ירי מהיר. אוקיי, ירי מהיר, אוקיי, הוא לקח את קנג'י. אני אגיד לכם את האמת, אני חושב שבא לי, למרות שירי מהיר טוב פה לסנדי, אני חושב שאני אקח את סנדי, כן, נראה לי אני אקח את סנדי. יודעים מה, אוקיי, יש לנו נראה לי קבוצה די טובה, סנדי ספייק, סנדי קנג'י ופנג, יש להם את מור, גייל ומורטיס. אוקיי, יש לי הרגשה שזה הולך להיות משחק לא קל בכלל, חבר'ה. יש לי הרגשה שזה הולך להיות משחק לא קל בכלל. בואו נקווה לטוב, חבר'ה. בואו נקווה לטוב. אוקיי, בינתיים אני מת. קנג'י, לא יודע למה הוא מנסה להתקיף שם את האוויר. אוקיי, זה הולך להיות משחק קשה. אני כבר רואה שזה הולך להיות משחק קשה, וגם המפה הזאת היא מגניבה ביותר. אני לא יודע אם שיחקתי בה בכלל. אין לי מושג. למה יש לי לאגים, חבר'ה? מה זה המפה המוזרה הזאת? זה המפה שבחיים לא שיחקתי בה, ויש לי בלאגים. איזה הזוי. נראה לי הטלפון שלי לא רגיל בכלל למפה הזאת, אבל באמת שהמפה הזאת מוזרה ביותר, חבר'ה. הפעה הזאת מוזרה ביותר, והם הפקיעו לנו את הגול הראשון. זה לא טוב, חבר'ה, מה קורה פה? מה קורה פה? אין מצב שאנחנו מפסידים בראונד הראשון, במשחק הראשון להיום. אין מצב, חבר'ה, אין מצב שאנחנו מפסידים. אבל גייל אחד החזקים, תקשיבו, גייל אחד החזקים, וגם מורטיס, יש לי הרגשה שהם עושים פה טים. יש לי הרגשה שהם עושים פה טים. למה קנג'י פשוט עומד במקום ולא עושה כלום? חבר'ה, זה לא פייר, יש לנו הפקי בקבוצה. יש לנו אשכרה הפקי בקבוצה. מה אני אמור לעשות? מה אני אמור לעשות עם הפקי בקבוצה? קנג'י פשוט לא עושה כלום. קנג'י אשכרה לא עושה כלום, חבר'ה. מה אנחנו אמורים לעשות? תסבירו לי איך אנחנו אמורים להשוות את המשחק שקנג'י פשוט עומד פה ולא עושה כלום. באמת שקנג'י אחד הגרועים שראיתי. אחד הגרועים שראיתי, אין לנו מה לעשות מולם, תקשיבו. אין לנו מה לעשות מולם, אני לא יודע איך אנחנו אמורים לנצח, אין לי מושג.
אין לי מושג, יש לי הרגשה שהמשחק הראשון הולך להיות הפסד, חבר'ה. הרגשה שהמשחק הראשון הולך, צערי הרב, להיות הפסד. מורטיס יכול להפעיל הייפר וסופר פה, אוקיי, מורטיס מת. חבר'ה, אנחנו חייבים לשים גול. חייבים לשים פה גול. בבקשה, שים גול, לא מאמין לכם. לא מאמין לכם שזה לא היה גול, חבר'ה. איך זה לא היה גול? איך זה לא היה גול? מה הלך פה, חבר'ה? אין לנו כבר זמן. אין לנו זמן לשים שם גול. איזה בסה, תקשיבו. איזה בסה, האם קנג'י יציל את המצב? אין מצב, תקשיבו. אין מצב שהפסדנו את המשחק הראשון להיום. תקשיבו, איזה גרוע קנג'י היה. מה זה היה, חבר'ה? טוב, אז הסקין שבחרתי לקנות הוא סקין של אנג'לו. האמת שרציתי לקנות אותו כבר די הרבה זמן, אז בואו נקנה את הסקין של אנג'לו. סקין מגניב, נראה לי סקין מגניב. וזהו, בואו נמשיך למשחק הבא שבתקווה אותו אנחנו כן ננצח ולא נמשיך להפסיד. אני לא יודע אם זה בוטים או לא. אני יודע שאחרי פעמיים בוודאות יש בוטים, אבל אחרי שתי הפסדים, אם אני לא טועה, בכל מקרה יש לנו פה קוביות כוח, נוקאוט. עוד פעם קנג'י, תפסיקו לקחת קנג'י. חבר'ה, כל פעם שלוקחים קנג'י אני מתחיל להיות בלחץ, כי יש לי הרגשה שקנג'י לא הולך להיות פה טוב. אבל אני אקח, אני אקח פייפר, אבל תקשיבו, קנג'י לפי דעתי הולך עוד פעם למכור את המשחק. אני לא יודע, אני לא יודע למה יש לי הרגשה כזאת, חבר'ה. יש לי הרגשה שקנג'י הולך לעשות בעיות, או שהם בוטים. יש מצב שהם בוטים. לא יודע אם הם בוטים או לא, אבל בואו נראה, חבר'ה. בואו נראה האם הם בוטים או לא. יכול להיות, חבר'ה, אני לא יודע אפילו אם הוא אמיתי, אין מצב, תקשיבו. לא נראה לי הם בוטים, כי הם לא משחקים עד כדי כך גרוע, אבל בואו נראה, חבר'ה. בואו נראה האם הם, אוקיי, הם לא בוטים, אבל הם לא משחקים טוב, אז סבבה לנו. סבבה לנו, לא בוטים, והם משחקים די גרוע. בואו ניקח פה קוביות כוח ונראה אם אוקיי, הנקניק הזה מתחבא שם, וגם אנג'לו פה. אני לא יודע למה זרקתי, אוקיי, הוא פספס. אוי, חבר'ה, אנחנו יכולים להפסיד את זה. אנחנו יכולים להפסיד את הראונד הזה, אלא אם כן הוא יצליח לעשות פה 3-1. יש מצב, חבר'ה, האמת שיש מצב שהוא יכול לעשות 3-1, אני לא בטוח. לא יודע, אם הוא מנצח 3-1, אז הם בוטים בוודאות. אבל הם לא היו נראים בוטים, תקשיבו, הם לא בוטים, כי אנג'לו בדיוק הראה שאני סיימתי את הסופר. הם לא, לא יודע, הם לא משחקים בצורה כל כך גרועה. אתם רואים, הם דווקא, הם די טובים. הם די טובים, וכמו שחשבתי, הוא לא מצליח לנצח אותם, אז הם לא בוטים. אם הם היו בוטים, הוא היה יכול לנצח 3-1. בקיצור, עכשיו חייבים לשחק בצורה רצינית. אחרת אנחנו עוד פעם עלולים להפסיד את זה. עוד פעם עלולים להפסיד את זה, עוד פעם אנג'לו הנקניק הזה הרג אותי. לא מאמין לכם, מה יהיה? מה יהיה? איך אנג'לו כל פעם מצליח להרוג אותי? אני לא יודע. אני באמת לא יודע. בבקשה תנצחו, אני לא רוצה לבזבז עוד כסף על סקין חדש, אני חייב שתנצחו את זה. מה קנג'י עושה? למה קנג'י פשוט עומד שם ולא עושה כלום? קנג'י, אתה יכול ללכת, יש לך מגן, הוא לא מוריד לך כלום. אנג'לו אין לו מה לעשות נגד קארל ונגד קנג'י, אז ניצחנו את המשחק הזה. עוד פעם לא שיחקתי כל כך טוב, אבל ניצחון זה ניצחון. אנג'לו הצליח להרוג אותי שם, אין מה לעשות, חבר'ה, אין מה לעשות, אוקיי? וואה, חיסול המפה הזאת, אני לא אוהב אותה בכלל. לא אוהב אותך בכלל, אוקיי? הוא לקח שלי רמה 10, יפה. אני חושב שאני אקח את אני יכול לקחת את בסטר או את דאג, אני אקח את בסטר בתקווה ש אוקיי, הוא לקח את טארה, סבבה, טארה גם טובה פה. אבל בואו, אוקיי, לא, למה מורטיס? למה מורטיס? יש להם את ריקו, אוקיי, אני סבבה נגד ריקו, נגד בור, אני מקנטר את כולם תכלס, אבל תלוי בקבוצה שלי, חבר'ה, תלוי בקבוצה שלי, אנחנו צריכים להרוג אותם.
לפני שהם הורגים אותנו. אחרת אנחנו נהיה בבעיה, חבר'ה, אוקיי? הם יודעים איפה אנחנו נמצאים, אבל שלי, למה את הולכת לבד? חיית שלי, אל תלכי לבד. שלי, אל תלכי לבד, ואנחנו יכולים לנצח את זה. אם תלכי לבד, אנחנו נפסיד. שיבו גם את... חבר'ה, בבקשה, רק צחקו איתי ביחד, ואל... אוקיי, יופי. האמת שמורטיס לא כזה גרוע פה, אוקיי? מורטיס לא כל כך גרוע פה, רק צריך... רק צריך לקוות ששלי לא תמכור אותנו, חבר'ה. צריך לקוות ששלי לא תמכור אותנו, ובואו נעשה פה איזשהו מהלך כזה. אוקיי, ריקו יכול למות מההתקפה שלו, כי הוא לא מת מההתקפה שלו, אנחנו עדיין מובילים, אבל אתם יודעים איך זה, שלי יכולה למכור את המשחק. שלי יכולה למכור את המשחק. ובינתיים, אוקיי, מתתי מהפצצה של בו. חבר'ה, באמת ששלי מוכרת את המשחק. אם לא שלי, אנחנו מנצחים בוודאות, אבל שלי פשוט הולכת ומתאבדת עליהם. אני לא אוהב את זה, אני לא אוהב את מה ששלי עושה, חבר'ה, כי שלי פשוט יכולה להפסיק את המשחק. שלי יכולה להפסיק את המשחק, ושלי, תעשי משהו, שלי, תרגיע אותם. יופי, יופי, הוא הצליחה להרוג מישהו. עוד הריגה אחת, חבר'ה. עוד הריגה אחת, וזה שלנו, let's go. let's go! בינתיים אנחנו ממשיכים לנצח. זה מה שאני צריך שיקרה, כדי שאנחנו נשאר עם כמה שיותר סקינים ולא נבזבז. בלינגים או יהלומים, כי תופסים יהלומים זה נראה לי יהיה קצת קשה. נראה לי יהיה קצת קשה, איזה ברולר עדיף לקחת, כי הוא לקח את סרג' המפה הזאתי. אוקיי, פוקו. אני נראה לי אקח טנק, אני חושב שאני אקח את מג, יודעים מה? אני אקח את מו, כי מו די חזק במפה הזאתי, ואנחנו נגד מורטיס, קנשי וסרג'. אוקיי, סרג' נגד סרג', אבל יש להם קנג'י, ואני לא יודע מה להגיד לכם, חבר'ה. יש מצב שזה יהיה משחק סופר דופר קשה, יש מצב גם שזה יהיה משחק קליל. באמת לא יודע מי הולך לנצח כרגע. נראה שזה הולך להיות די שוויוני, וכרגע אנחנו מסתדרים פחות או יותר, כן? ניתן לסרג' לקחת פה את כל ה... כל היהלומים. אוי אוי אוי, לא יודע איך סרג' הרג אותי, חבר'ה, לא יודע מה הלך שם. ובואו נתחיל קצת לתת להם פה בראש, חבר'ה, אחרת יהרגו אותנו. פוקו לא כזה טוב פה, חבר'ה, פוקו לא כזה טוב פה במפה הזאתי, אני לא אשקר שפוקו לא טוב פה. והאם אנחנו... אוקיי, פוקו, אוקיי, פוקו הורג שם את שתיהם, יופי. והאם, יש לך פוקו, יש לך הייפר וסופר, תשתמש בהייפר שלך, פוקו. תשתמש בהייפר שלך, וזה שלנו, אוקיי. נראה לי להשתמש בהייפר שלו בצורה מספיק טובה. האם, אוי ואבוי לנו, חבר'ה. אוי ואבוי לנו מה קורה פה, חבר'ה. יש לי הרגשה שאנחנו הולכים להפסיד את המשחק הזה. קנג'י בינתיים משמיד אותנו, וכמו שאמרתי לכם, קנג'י פשוט מחסל אותנו לבד. אני לא יודע, אני לא הייתי כזה גרוע, אבל גם סרג' היה 1-4. בקיצור, לא שיחקתי טוב, אבל גם הקבוצה איתי הייתה על הפנים, אז זה אומר שאני חייב לקנות עוד סקין, חבר'ה. כן, הסקין שאני הולך לקנות הפעם הוא של בוני עם זרות, האמת שגם סקין מאוד מגניב שאנחנו נקנה אותו. ובואו נמשיך לשחק בתקווה שהפעם אנחנו נוכל לנצח. עוד פעם תופסים יהלומים, חבר'ה. האם אני אקח קנג'י הפעם? אני לא יודע, באמת שאני לא יודע. נראה לי אני אקח קנג'י, אני אגיד לכם את האמת. כל פעם שאנחנו משחקים עם קנג'י אנחנו מפסידים. אולי הפעם אני אנסה לנצח איתו. אוקיי, סבבה. קולט, סבבה, יש לנו קבוצה נהדרת, אני מניח. בואו נראה האם אנחנו
נוכל לנצח, אוקיי, אנחנו נגד מג, לא טוב, לא טוב. מג, סרג' ודיינמייק. לא כל כך טוב לנו, חבר'ה. לא כל כך טוב לנו, אני אנסה להרוג את דיינמייק, אבל אתם יודעים איך זה. דיינמייק יכול לעשות לנו צרות, וגם סרג' יכול לעשות לנו צרות. האמת שלא שיחקתי עם... לא שיחקתי עם קנצ'י די הרבה זמן, אז אני מקווה שאנחנו נהיה קצת טובים. אבל בואו נראה, חבר'ה. רק להרוג את דיינמייק, אוקיי, אתה רוצה אתה לקחת אלה? אפשר, בוא נעשה פה איזשהו סופר, אוקיי, פספסתי את כל הסופר בינתיים. אפילו עם קנג'י אני לא משחק היום טוב בכלל, אני לא יודע, אני עדיין מתרגש מהמאה אלף, אז אני לא בפוקוס, חבר'ה, אנחנו בהחלט לא בפוקוס בכלל. עוד שזה כמובן לא תירוצים, אבל אתם יודעים איך זה, סוף סוף מקבלים משהו שרציתם לקבל אחרי הרבה זמן, ואז אתם מתנגשים מזה ואתם פשוט משחקים בצורה לא טובה, אני לא יודע. לא יודע מה להגיד לכם, זה מה שאני מרגיש. בכל מקרה, בואו נראה אם אנחנו יכולים לעשות פה משהו. חבר'ה, איפה הקבוצה שלי? איפה הקבוצה שלי? אוקיי, הקבוצה שלי מתה. כרגע זה לא טוב, אנחנו חייבים לעשות פה איזה... אוקיי, לשתיהם יש הייפר וסופר. בואו נראה אם שתיהם יכולים לעשות פה מהלכים. כדי, אוי אוי אוי, אוקיי, יש להם פה, אני חייב לעשות סופר, אוקיי, סופר, אוקיי, וחייב להרוג גם את דיינמייק, חבר'ה, חייב להשמיד את דיינמייק, לא מאמין לכם, אוקיי, אני בורח, אני אברח, יש לנו מספיק יהלומים כדי לנצח, אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה רק לשרוד, ואנחנו ננצח את זה, כמובן, אלא אם כן אנחנו יכולים פה לעשות מהלך, אני לא יודע, חבר'ה, אוקיי, עכשיו זה כבר לא טוב. עכשיו זה כבר לא טוב, אוקיי, עכשיו מתנו לגמרי. לא טוב, חבר'ה. לא טוב מה שהולך פה, אני חייב לעשות סופר, חבר'ה. למה אני משחק כל כך גרוע עם קנג'י? איזה גרוע אני עם קנג'י, אפילו לא הגיוני, חבר'ה. אפילו לא הגיוני שאנחנו משחקים איתו כל כך גרוע. הוא אמור להיות ברולר חזק, איך אני משחק איתו כל כך גרוע? תקשיבו, באמת. שאני לא יודע מה הלך פה במשחק הזה, אין לי מושג איך אנחנו עוד פעם מפסידים. נקנה את הסקין של ריקו אדום המעיל, אין לי כבר סקינים לקנות באלף בלינגים, אני אגיד לכם את האמת, יש לי הרגשה שאנחנו הולכים להמשיך להפסיד בעוד משחקים, שזה לא טוב. אוקיי, אנחנו בנוקאוט, פגיעה, אוקיי, עכשיו זה בוטים, אתם רואים? ברגע שיש בוטים, זה בוטים, אז משחקים נגד בוטים אני לא אראה לכם כי חבל על הזמן. טוב, עכשיו אנחנו נגד אנשים אמיתיים, בואו נראה האם אני אוכל לנצח. אנחנו נגד ספייק, קולט ובל. אנחנו צריכים להשיג יותר הריגות, חבר'ה, האם... זה יקרה או לא, אני מקווה שכן, אבל כמו שאתם רואים, היום אני באמת משחק על הפנים, אז אני לא בטוח בכלל שאנחנו יכולים לנצח פה את המשחק הזה. יש כרגע יותר סיכוי שאנחנו נפסיד מאשר ננצח לפי הקצב, לפי הקצב שלנו כרגע, אבל לכו תדעו, חבר'ה. לכו תדעו, אולי יקרה נס ואנחנו ננצח את כל המשחקים שנשארו, למרות שהסיכויים קלושים. אתם רואים את הביצועים שלי היום, אז אתם יכולים להבין למה. אבל יכול להיות שכן יהיה פה איזה נס או משהו כזה, אני לא יודע להגיד לכם. כרגע אנחנו בינתיים מובילים, אבל לא בהרבה. אנחנו לא מובילים ברמה שאנחנו הולכים לנצח בוודאות, זה כרגע עם חצי קלאץ' ממשווים אלינו. חבר'ה, אנחנו חייבים... לא מאמין לכם. מה שקרה ישבו עכשיו. לא טוב בכלל. חבר'ה. אני לא מתתי עד עכשיו אפילו פעם אחת, הבעיה היא ש... בעצם כן מתתי, לא? לא יודע, לא זוכר אם מתתי או לא מתתי. שאני כן יודע ש... אוקיי, הוא מת, קולט מת, וספייק... ספייק גם חייב למות, חבר'ה. ספייק
חייב למות בכללי, כל הקבוצה שלהם חייבת למות, אנחנו חייבים לנצח חבר'ה. חייבים לנצח, אנחנו מובילים רק באחד. באחד זה לא מספיק. באחד זה לא מספיק חבר'ה. אחד זה לא מספיק, אוקיי, הרקתי את קולט ואין להם הרבה חיים שם לבל, אני רואה שאין לה כמעט חיים בכלל. לא יודע מה קורה לאינטרנט שלי, אבל האינטרנט שלי קצת מקרקע, אני גם לא אוהב את זה חבר'ה. לא אוהב את הקרטוע של האינטרנט שלי. אוקיי, ספייק מת ואנחנו צריכים עוד שתי הריגות חבר'ה. עוד שתי הריגות, אבל גם הם צריכים עוד שלושה הריגות, שזה לא טוב לנו. הרגע המצב לא כזה מזהיר, אני לא אשקר. עוד הריגה אחת חבר'ה. עוד הריגה אחת, ולטס גו, לטס גו, הצלחנו לנצח, הפעם שיחקתי, טוב אתם רואים, 5-0, סוף סוף ביצוע, טוב, טוב בואו נראה מה עכשיו, עוד פעם תופסים יהלומים, לא נו, המפה הזאת היא פשוט מזל נחסיתה, אני באמת לא יודע מי לקחת, לא משנה מי אני לוקח, אנחנו מפסידים פה, באמת שלא משנה מי אנחנו לוקחים, אני מפסיד פה. נראה לי אני אקח את... מה, אני אקח את ג'סי, לא יודע חבר'ה, אני אקח את בול, לא יודע. אין לי מה להגיד לכם. אין לי מה להגיד לכם, אנחנו... הם לקחו את ליאון, אוקיי? מעניין חבר'ה. מעניין. ולהם יש את ג'ין, ניטה וליאון, אני לא יודע חבר'ה. לא יודע מה להגיד לכם, מקווה מאוד שנוכל לנצח, אבל... אין לי שמץ, אין לי שמץ של מושג האם אנחנו ננצח את זה או לא. אני מאוד מקווה שכן. את האמת שג'ין ממש לא פה במפה הזאת. רוצים לתת לי לקחת את היהלומים? אוקיי, אני אקח את היהלומים. רק תמשיכו להרוג אותם. והכל יהיה טוב חבר'ה. הכל יהיה טוב. תהרגו את ג'ין חבר'ה, תהרגו את ג'ין. לא, אל תהרגו אותי, לא, אני... אני מת, אל תיתן להם את היהלומים חבר'ה. אל תיתנו להם את היהלומים, ברגע שאנחנו נאבד את היהלומים הם ייקחו לנו את זה ויהיה לנו קשה מאוד לקחת מהם את היהלומים בחזרה. יהיה לנו קשה מאוד לקחת מהם את היהלומים בחזרה. אוי ואבוי לנו. אוי ואבוי לנו, כרגע המשחק נראה לא משהו חבר'ה. לא משהו, אוקיי, ניטה מתה, אוקיי, ניטה מתה. וגם ליאון מת, אוקיי, ליאון מת, תמות, ליאון, הוא לא רוצה למות חבר'ה, ליאון לא רוצה למות, אוקיי, עכשיו הוא מת, וניטה פה, אין לה, זה, אוקיי, אז יש לי פה, חבר'ה, איפה ג'ין? ג'ין שם כמעט הורג אותי, אוקיי, יש לי שבע יהלומים, אני חייב לעלות חיים כדי לא למות בטעות, כמובן, כמובן לא למות, אם ג'ין מפעיל הייפר בסופר, יכול להשמיד אותי, ו... זה יהיה מאוד מסוכן חבר'ה, זה יהיה מאוד מסוכן, בוא נפעיל שם פצצה וג'ין, פספסתי את הפצצה על ג'ין, איזה בסה, איזו בסה, יש להם גם שבע יהלומים ומי שעכשיו מנצח, יכולים, מה הוא עושה, מה הם עושים חבר'ה, מה הם עושים, ניטה פה עם הסופר צ'ארט שלה, לא, נו, לא מאמין לכם, לא מאמין לכם שזה קורה עוד פעם חבר'ה. מה הם עושים? למה הם לא הולכים אחורה? אני לא יודע למה הם לא הולכים אחורה, אבל מה אנחנו יכולים לעשות? מה אנחנו יכולים לעשות? אוקיי, אז הוא ידע שהיא שמה, אבל מה יש לנו לעשות חבר'ה? מה יש לנו לעשות? אין לנו מה לעשות. ליאון לא יכול לעשות בשתי שניות כלום. שתי שניות הוא לא יכול לעשות כלום. אין לנו מה לעשות חבר'ה, אנחנו תמיד נופלים על שטויות. תמיד נופלים על שטויות, אני מקבוצות של 2-5 ו-1-5, חבר'ה. אנחנו פשוט עם קבוצות גרועות, אין מה לעשות, אני נופל על קבוצות גרועות היום. אבל אני אקנה את הסקין החדש של האנק, את האמת שהוא מאוד מגניב. חילקתי לכם אותו, חילקתי לכם לארבע אנשים שזכו בסקין הזה. אני לא לקחתי אותו לעצמי, כי העדפתי לחלק לכם. בואו נראה אם אנחנו נוכל לנצח הפעם או לא. טוב, היה לי מקודם משחק שדילין התעורר באמצע, אז הייתי חייב ללכת ולהרדים אותו בחזרה, אז פשוט מן הסתם הפסדתי במשחק הזה. ו... טוב, אני נראה לי אקח את... את מי אני אקח, חבר'ה? את מי אני אקח? את דאריל? בואו ניקח את דאריל, חבר'ה. בואו ניקח את דאריל.
אני אגיד לכם את האמת, אחרי זה יצא לי גם, שיחקתי נגד בוטים, אז שתי כרטיסים, בעצם לא צילמתי את הסרטון שלהם, אחד כי פשוט נטשתי באמצע, ואחד זה היה נגד בוטים. אז זה לא היה כוחות, בתכלס זה באמת לא היה כוחות. בואו נראה אם אנחנו יכולים לנצח את המשחק הזה. אוקיי, אני חושב שכן, אבל... פה פייפר חבר'ה. פייפר שם מתחבט, אוקיי. פייפר שם הולכת למות. פייפר הולכת למות. ופייפר מתה. אמנם בזבזתי את הסופר שלי, אבל הסופר שלי עולה די מהר, אז אני... סבבה עם הסופר שלי. גם אם הוא... אוקיי, השסי שלהם ממש גרועה. אין לי מושג איך לא הרגתי אותה שם. כרגע אנחנו 3 נגד 2, שזה כבר פחות טוב, חבר'ה. 3 נגד 2, המצב פחות טוב. בואו לנסות... חייב, אוקיי. פייפר שם מתה. וכרגע נראה שאנחנו... אוי אוי אוי, אוקיי. ג'ין איכשהו הרג אותי, נראה לי ש... פייפר יכולה להשמיד אותו. נכון, יש לה הייפר וסופר. תשתמשי בהייפר ועם הסופר, תלכי עליו ואת הורגת אותו. איזה מצחיק, הוא לפייפר. את האמת שהיא כבר יכלה להרוג אותו. אתה עושה הייפר סופר, אבל לא יודע, בואו נראה. בואו נראה מה היא הולכת לעשות. יש לה הייפר סופר. אוי אוי אוי, אוקיי, אוקיי, הפייפר הייתה מאוד גרועה. היא יכלה כבר לנצח בשלב הקודם. והיא לא עשתה את זה. הייתה אמורה לנצח לפני. טוב, יש לי הרגשה שהיום המשחק לא כל כך אוהב אותי. לשון המעטה. גם יש לי תקיעות במשחק, וגם אני יוצא נגד אנשים שהם פחות... פחות טובים, וגם אני פחות טוב היום בכללי. בקיצור, לא היום הכי טוב שלי, חבר'ה. לא היום הכי טוב שלי בברול סטארס. טוב, נראה שאנחנו מפסידים גם את המשחק הזה, או שיהיה פה נס. בואו נראה. בואו נראה. האמת שזה עכשיו 2 נגד 2, אז יש מצב שהם יצילו אותי. מה, UFK, חבר'ה? איך ברוק לא ירה עליה, חבר'ה? איך ברוק לא ירה עליה? הוא יכל להרוג אותה. לג'ין יש הייפר וסופר. הוא יכול להשתמש בהייפר ובסופר. ואז הוא הולך לעשות הייפר וסופר, אני כבר רואה את זה, חבר'ה. אני כבר רואה את ההייפר ואת הסופר, אשכרה, הייפר וסופר, חבר'ה. מה זה היה? את הסקין הזה של סרג' סקין לא רע, חבר'ה. נראה לי היום אני שובר סיביזבוזים של בלינגי ביום אחד, חבר'ה. אני אשכרה לא מפסיק להפסיד. טוב, דילן לא מפסיק להתעורר, ואז אני יוצא משחקים נגד בוטים. בקיצור, נגמרו לי הכרטיסים, וזהו חבר'ה, נגמר האתגר. את האמת שהפסדתי די הרבה היום, אני לא אשקר, זה היה איזה 3 פעמים שהפסדתי בגלל דילן, שאר הפעמים היו סתם, כי שיחקתי היום מאוד גרוע. זהו, מקווה שנהנתם, אוהב את כולם, תראה בסרטון הבא.